כן, אתה כבר, אתה בטח שאתה מכיר את האוטו שלי, זה האוטו הכי יפה בעולם, שאתה הצבת אותו. מה שכחת? ואיזה אוטו אתה שמת? בלי! זה עם האוטו מנאי כזה? ולי יש טורבו, אז אין לך סיפ. כן, בסדר, אני מקום ראשון, אבל... לי יש טורבו, בלי! למה אתם מנאי? כי למה? וואי, דניאל, אתה לא מבין. נו, גיבי מן, אני קרוב רביעי. וואו, וואו, וואו. שיט, אני סוף, בלי. אני לא הסתכלתי על זה וזה, ונפלתי. הופה, יפתי שתי אנשים עכשיו. לא, לא יפתי אותם. נו, מה זה, הם נותנים לי פוש מאחורה. נו מה, אני מקום תשע, דניאל, אני מקום... מה מקום שני? מה עוד המאפן הזה? שיט, וואו! אתה לא מבין, דניאל. דניאל, אתה תראה את זה בסרטון, מה עשיתי עכשיו? אתה תראה. זה בתחילת הסרטון, אתה תראה את זה. אז לא! יופי! כן, אתה מקום שלישי. אני מקום תשע, כל הכבוד לי. דחפו אותך? אבל זה כל הקטע של המשחק. לא! עפתי למים, רציתי להעיף אותו. וואט דה פאק? וואי דניאל! לא, אבל לפחות לקחתי את הצ'ק פוינט. מה? תשע. וואלה. לא, אתה שש. לא, אתה שש, דניאל, אני מסתכל בזה, בטבלה. עכשיו חמש. עכשיו חמש, מקודם תהיית שש. יופי, אני מקום שמונה, דניאל. דניאל, אני מקום שמיני. אני אולי אהיה מקום שמיני. אז זה טורנו המאפנה הזאת. כן, אבל המכוניות החדשות הן מהירות אפילו שהן לא משופרות וגם טובות. כן, אני יודע. נו מה זה? היא מפרפרת לי פה. אז זה טורנו. ניו פרסונל בייסט. שיא עולמי. דניאל, הוא שבר שיא עולמי. וואי, דניאל, כמה פוקסים יש לי, אתה לא מבין, אתה תראה את זה בסרטון. מה? מה? במשחק? מה, למה, כמה זה שיא עולמי? שתי שניות. אני... לא. זה שיא של עצמו, דניאל. פרסונל זה אישי. לא! ניו פרסונל...